Ein Mensch, keine Ahnung, was heute schon, das Veramt, alle Tore, was heute schon, der Jusser, zum Seiten, auf Schwimm, Gose, der Kita Marschak, als er helfen, an ihnen doide, wie doide li, und wie ihnen solche, an sie doide li, auf der Chavis Zischta, auf der Zischta an ihnen doide, als er helfen, an alle Yeshies, Schäufe, Eipen, und Tage, Morgen, am Eipchen, und der Duvid, Hashem, Rabbi Ishi, Reinzing, alle, mir zu Hashem, רב שאלפון דזרח זה מת שמחה אם דס השם ביו בגיל ברודו דזרח זה נתק תיך לשונו כי לסיו נתוך לשונו וחסיו די יהודו נחזן גיץ ומסקנו את הגן ציור צריק יש את האח לשונו אין בורך הלן השם לכאן יש השון הזה יש די יהודו נחזן גיץ נעם דיו נוח בעשר זה נקסיו וחסים יותר והגידי בן שיו בורך הקודינו ירייני מילך רואי לו מאשר קדשון במצווי סוף וציבוני לקרוס הליל אהלני אהלניו אהלני אהבדי אדוני אהלני ישיים אדוני ישיים אדוני מבוהירות מה ידו בידוי לו ממזרח שימש עד לבוי מהילול שיים אדוני אומר כל גויים אדוני על השמיים כבידוי מי כדוני אלוהייני המקבילו שובס אוי המשפילי נרס בשמיים אוי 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 בורץ אוי מקימי מה יופודות מה ישפס יורי מביוין ליושיבי אם נדיבים אם נדיב היה מוי מוי שיבי הקרס הווי שם אבו נצמא אחד על יום מצאי סיסרו ווי מי מצוי Vais Yaakov Vayam Loyais Aysu Yeidu Lekoshay Yisru Vayvam Sheloi Sob Ayom Ruva Yunoi Sayar Dain Yisev Leyuchor Ayayurim Rodi Chayayim Gevu Eskib Naitzoy Ay Malachu Vayom Kisunis הידיים תיסב ליוחי ריורים תרקדי חיילים גבו אסקיב נעיצוין היין דיין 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 היי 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 ים היי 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 ים היי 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 ים היי היי ים היי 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 ים היי דיין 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 מלפני יהודוין חיל יורס מלפני אלוהי יעקוי אי חיית ציר אגמויים, חלום משלמיים לגמויים. אדני זכון יבורך, יבורך חזבי סיסורים, יבורך חזבי סערוים, יבורך עיר הידינוי, היה קטנים ממדוידים, היוי סייפדוינו, היה לכם, היה לכם ביד ביניכם. הבריחים אתם לאדוני, אוי שי שומיים בורץ, אוי השומיים שומיים לאדוני, ויורץ נוסלים ליהודום, לא ימי שימי עלליה, ולא כל יהודי דימו, ואנחנו נבורך יום, אי נאי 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 נאי, מה יתו בידוי לא מעלליה. אוי מושיב לאדוני, כל תג מילוי אולי, אוי כוס ישי אוי ששו, הנה שיים אדוני יקרו, אוי נדור אוי לאדוני השלם, נגדו לך עולמו, יוכו ביין אוי אדוני, המומסו לך סידם, אונו אדוני. אי כי אני עבדכו
אני עבדכו, אי בן עמוסכו, אי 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 פיתחנו למויסאי רוי. אי לכו ואזבח, זי בטוידו, אי בשי מדוינו יקו, אי נדו ראי, לדוינו ישליים, אי נגדונו לכל עמוי, אי בחצרו, אי זבי סדוינו, בסוי חייך יהיה רישולויים, אי אי נאי נאי נאי, אי נאי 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 נאי, הלליה, הלליה סדוינו, אי כבל גויים, שבח יכל לוימים, אי נאי אי נאי נאי, כי גובר אולי נאי, אוי אוי חסדוי, בימס אדוי נאי ליוי לום, אדליה, אוי דין אדוי נאי, כי יתאיר, אי נאי נאי נאי, אי נאי נאי נאי, כי ליוי לום חסדוי, יוי מלו יסרוי, אי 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 כי לי אילם חסדוי יאים רינו ויסהמוי כי לי אילם חסדוי אי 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 יאים רינו היר ידינו אי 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 נאי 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 כי לי אילם חסדוי אי מין המייצה כאוסיו ונוני במחוביו אדוי נוי לי אלוהי הוא מה יעשה לי יהודום אדוי נוי לי ביוי זוי ואני ערב וסיינוי תוי לחסויס באדוי נוי מבטוי אבודום אי תוי לחסויס באדוי נוי מיים פטוי אבינדימים, כל גויים סבוביני, בשיים עדיני כי המילם, סביני גם סבוביני, בשיים עדיני כי המילם, סביני חדברים דייך ישקיע אשקויצים, בשיים עדיני כי המילם, הידו חדכי סמנילים, פויל ועדיני עזרוני, עוזי וזימרוס יווי לילי שיהיו, כל רינו בישיהיו, ביולי צנקים, ימין אדוני יסרויל, אי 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 ימין אדוני רואי מימו, ימין אדוני יסרויל לא יומיס כי יחיה, בספה מסיו, יעשו ישראל מיו אי נאי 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 נאי, אי נאי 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 ולמו בסלוי לסולונים כסחילי שערי צדק ובוי ומוי דיו זה ישר לאדוי נוי, צדיקים יובוי בוי, אי נאי אוי תחו כי אני סוני, ותהי לי לי שיהיו, אוי תחו כי אני סוני, ותהי לי לי שיהיו, אי בן מסי הבינים, אי נאי אי נאי נאי, אוי סוני רשפינו, אי בן מסי הבינים, אי נאי אי נאי נאי, אוי סוני רשפינו, מאי יאי סדוי נוי אוי סוזויס אי נפלוס ויאי נאי נאי מאי יאי סדוי נוי אוי סוזויס אי נפלוס ויאי נאי נאי זה יאי אבויים אוסו אדוי נוי נו גילו ונשמחו בוי זה יא בוי מוסו אבוי נוי נו גילו ונשמחו בוי איו נא אבוי נוי איו ים איו ים אי שיו נו או נא אבוי נוי איו ים אי שיהיו נו אונו אבוי נוי אי לה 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 נם אי לה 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 לה
בוריך בו בשם אדוני, אי נאי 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 נאם, אי אי נאי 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 נאם, ביוח ניחם מבס אדוני, אי בוריך בו בשם אדוני, אי נאי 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 נאם, אי נאי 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 נאם, ביוח ניחם מבס אדוני, אי אי לאדוני נאי נאי יוברלוני, אי ישריך אקבה בויסים, אי אקם ריסם מזמאיה, אי לאדוני נאי נאי יוברלוני, אהום דגמורים, אדוני ועשו מוכן, ישראל נפיים נקיין את זה, ירושם נחם נפיים, ונחם משוויות למה שחורים אלו, אהום דגמורים, אדוני ועשו מוכן, ישראל נפיים נקיין ירושם נחם נחם, ונחם משוויות למה שחורים אלו, אהום דגמורים, אדוני ועשו מוכן, ישראל נפיים נקיין ירושם נחם נחם, ונחם משוויות למה שחורים אלו, אהב שאלפנו, אז אם המגזוק תיאץ, דהלל, השוויידש, דוסי שיין השטוץ, רשון הקמת חשום, זו המלוכם גת התנה, רשונה היא באופס, ראש חודש לתנה חוסוק שכנה לו, מכן נשוג כבר ספר חיים, ספר מייסים, פסיכים לפונו. עם כיפה בפרד, סימם שהיום תו, סימם שהיום תו ושמחה, אל חווה דקה, שנובעת הזל וזך ברצה יום הדין אוכת. יהיה זוג משם פרדי מוכת, אין דרייב של אלף נתקה, תקעיין את מדחס כנות, מזוג תשכן על הדמנס וגבין כדלר, וססות, זדה לזך מסמת שנראית, ועשה חניון מתחדן, בריחס, חבו זוקמן בחל ראש חודש על יום טב, זה על בין די ניסים, ביקים תם ראש חודש. שגרת בעריך ססק מעין כאן עמוקם לערך. דין יפין על אל איזמלכס, מסברת ניכנה, דמלכס אורישו, מסברת נסרוימים, דמלכס שבקדיש זוקמן על אל. ראש חודש כידיע בסימון הדובר דמי לחסור חי וקיים, דוב תבחין יפין מלכס. אין מלכס דוד בחין יפין דובי דקות, נוסעמון דף עוזגיין דין יפין מלכס, דין יפין משיח, אסחלת דגיל, דב כפו יפין פין קטנס. דייסיבוס מזוג נדו בדי על אל. וגד רחזן דיוס עצים רויסן רב קוק וסרט מסיג ונדרו זה אוילם אז מעייס השם אויס זו איס נפלוס בעיניין נפלוס בעיניין אפילו סדיקים קנש ושניין ודרו זה אוילם פרוס לב גן דווקא עובדי מויפן אבל זו הקים סוד עם מויפן זה הימוס השם גילו ניספח בוי אם דווקא כביתן מאי בשנם דגילה השניים מאון השם אישי אינו הצליח אינו סדן די אישי אסי נצלוחה בכל עניונים ברוך נזבגש נזכות בצלו וסך צשמיס ננעל אל זך ספות רגירת הסך מולי כאן עמוק המלארך אייב שאלפן זו רנגן יכול להישאל מצימך אם תזוי חזן צהל אישי יש.